תציגי את מה שאנחנו עושות. אוקיי, אז... היי לך. בקשר למחזמר שלנו, יש לנו משהו שנקרא חוקי המחזמר. Very self-explanatory. אמרתי את זה במבטא מאוד ישראלי, וכן. יש פה אותי, אני שומרת את החוקים הגדולה. אני ש... הללויה. מזל, מזל ששנה, מאיה. אני שומרת את החוקים הגדולה, אצלי יש את החוקים. וואו. לכן אני אקריא לכם אותם. אוקיי, אז ככה, החוק... אהו, שש! מסע. אוקיי. אוקיי, החוקים שלנו מתחילים. יש לנו פה 39 חוקים בינתיים, והרשימה הולכת וגדלה ככל שאנחנו עוסקים יותר ויותר מפגשים. אוקיי, אני לא אתן שום קונטקסט, תן. החוק הראשון, ביאליק הוא לא דרג קווין. החוק השני, לא מנגנים טוקסיק. החוק השלישי, המחזמר שלנו הוא לא המילטון, רק ציוני. למרות שהוא קצת כמור. אבל זה בסדר, זה לא. ארבע, לא שואלים על הקינקים של חמדה בן יהודה. אין קונטקסט. כן. חמש, מי שמבריא סוקלים אותו באבנים, ואז יש תת סעיף, אלא אם כן הוא מודיע יום לפני, או אם זה מקרה חירום אמיתי. וזה חשוב. אוקיי, החוק השישי. נוגה היא הומו עייף. שזה אירוני, כי נוגה היא יחידה שלו. כן, וזה גם השתנה קצת. גם נטלי היא הומו עייף. אני, אבל אני... למה נטלי הומו עייף? למה אני הומו עייף? היא אמרה ש... מאיה אמרה שנוגה היא יחידה שלא הומו עייף. כל השאר הם גם הומו עייף. אז טכנית כולנו הומו עייף. וואו, וואו. קומוניזם! בתוך לידנו, כל אחד מאיתנו יכול להיות הומו עייף. אתה פשוט צריך להימשך לגברים, להיות גבר, להפסיק לישון. וואו, נקודה מעולה. אוקיי. אני לא מצליחה, אני לא הצלחתי אף אחד. אנשים מפריעים לנו באמצע הסרטון. אוקיי, החוק השני לא צריך הרבה קונטקסט. הפי בפינס היא לא דגושה. כן. גם החוק השמיני אין לו, כאילו לא צריך הרבה קונטקסט. לא אומרים אבי, אומרים אבי. אוקיי, תשע, תפסיקו לומר פינס. אין קונטקסט. למאיה, אני, היי. אסור לשחק בטלפון. אופס. 11, בבולד ועם קו, כאילו, שמדגיש את זה, לא נחשים שלוש סימני קריאה. לא נחשים. אין קונטקסט. פשוט לא נחשים. זהו. אני אפילו לא יודעת מה זה. כן, את כן. כן? אנחנו דיברנו על זה. מתישהו. אוקיי, 12, להיות עירום בציבור זה פחד לגיטימי. אין קונטקסט. עוברים הלאה. אני נורא מצטערת, כל פעם זה משתנה, כי אנחנו עושים הגרלה כל פעם למי אנחנו, מי הקורבן שלנו בחוק הזה, והקורבן שלנו היום היא עדי. והחוק אומר שעדי, שהיא הקורבן, רוצה לזיין את ביבי. 14. יש מצב שביאליק היה הומו. יש מצב. כן. אבל שלמה לא, כי הוא לא הומו. שלמה לא הומו, זה חרוד. No homo, though. אוקיי, 15. לא שמים דם של מחזור על המטפחת של אליעזר. נוגה. אז... לא, אין קונטקסט. אין קונטקסט. אתם תבינו לבד. לא, אתם לא. אבל אתם תנסו. לא, ניסינו לחפש דם. הם ניסו לחפש... לא! אין קונטקסט. שיט. אוקיי, איפה היינו? כן. חוק מספר 16, לא מדברים על חיי המין של פינס. עד כמה שזה מצחיק. 17, אף פעם, אבל אף פעם, לא מקשיבים לאליעזר בן יהודה. מובן? יופי. חוק מספר 18,
במקום להתלונן, שרים האומנם, כן, אתם שמעתם נכון, את כל השיר. מההתחלה עד הסוף. האומנם, זה השיר הזה, שיר מספר 3, לא, שיר מספר 1, דונה ניגבאי, עדי הימלבלוי והשלישית, שלוש חברות, לא תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, מגלות איך פתאום, בסופו של היום, ששלוש חברות. יש אותו החלום, don't come for me, בגלל שלא ידעתי איך קוראים לשלישית. בסדר, לא נורא. אוקיי, 19, אם רוצים לעצור ויכוח, אומרים, ישו היה יהודי. הלאה, חוק מספר 20, אסור טוורקינג. בשום מצב אף אחד לא יעשה שום טוורק חוץ מפעם אחת שבהם... שבו אנחנו נכריח את כל הקאסט שלנו לעשות טוורקינג כשהם בתלבושות מלאים. מאיה, תצטרכי ללמד אותי. אומייגאד, אוקיי. 21, וזה חוק כאילו הגיוני. לא מציעים קליקים כי זה עושה רע לנוגה. אני עושה מלא ככה, אבל זה נכון. היא עושה את זה עכשיו. זה לא עובד לה. זה בניגוד לחוקים. לילה אסור להשתין בלי רשות. אחרי בעיה טכנית קלה, אנחנו חזרנו. כן. כן, חוק מספר 23. אם אתה ביסקסואל, חובה עליך להודיע. אבל אנחנו לא מכריחים, אבל אם יש לכם משהו לומר, זה תקף רק לדוד המלך. זה התת סעיף שלנו. שאגב, נמצא בתחילת המלך.